טבלת קודים בתורה משקפת את המצב שאנחנו נמצאים בו. כמובן, כל הפרטים על המצב זה בויקיפדיה, מלחמת חרבות ברזל, מלחמת חרבות ברזל, מלחמה בין מדינת ישראל לארגוני טרור שונים, בראשם ארגון חמאס, השולט ברצועת עזה. קרסה בקודש יום שבת, חג שמחת תורה, תשפ"ד, 7 באוקטובר 2023, בעקבות מתקפת פתע, חוות היקף של ארגוני הטרור לתורם ישראל. זו קודף, ויקיפדיה, ויקיפדיה, כל הפרטים. טבלה מסתרת לשטח די גדול, אבל דעתנו נותנת תמונה כמעט ברורה על המצב שלנו בתקופה הזאת. אם כן, מה שחיפשנו זה אחרית ימים. כן, אחרית ימים. אם מצאנו מה שאתם רואים פה, שטח די גדול, אבל הכל בספר אחד, בספר במדבר, בדילוג לא גדול, בדילוג של גימטריה בישראל, 543. יסוד הדילוג ויומה, וזה המצב בישראל היום לצערנו. לא, שם תורה. טוב, נראה מה כתוב פה. אם כן, בו התאריך, אתם רואים למעלה, אתם רואים למעלה בעצם שני תאריכים, בסגול השנה הזאת תשפ"ד, בתוך זה הירוק תשפ"א, כי במה שכל זה מתאים למה שמפורסם והבינו הרבה, שמצב שפ"א מהשפות ירים מביון התחיל תהליך של גאולה, גם חבלי משיח זה מחלם התהליך. נו, נקווה שיגמר בצב שפ"ד, כפי שהרבה רמזים מעניינים מראים. אם כן, זה מה שאנחנו רואים פה, את התאריך בו אחרית ימים, צב שפ"ד מצב שפ"א, תבשין בבית, גם שנת שמיטה מופיעה פה, כן, תבשין בבית, שנת שמיטה מאוד משמעותית. כל זה תהליך מאוד מעניין שהתחיל מהשפעות יורים, כמי שאומר לך, אתה מסופר מפורסם, שהשנה היא מהשפעות תבשין פ"א, והרבה רמזים השנה הזאת הבאנו. הספר אור המאיר, יותר מאה שנה, צמח צדיק, והרבה רמזים מעניינים. בכל זאת, מה הטבלה מלמדת? זה הכי חשוב. כן. אם כן, הטבלה מלמדת שמצבים כאלה שישראל נתונים בהם ידוע, שישראלים צריכים לעשות תשובה, כפי שהגמרא בסנהדרין, צדיק זין עמוד א', אם ישראל לא עושים תשובה, מעמיד עליהם מלך קשה כאמן, וגוזר גזרות להרוג ולאבד טף ונשים ביום אחד, כמו שהיה לנו לצערנו החמאס, חיות הפרא האלה הנאצים. אחרי זאת, זה המצב שאנחנו נמצאים בו, מצב מאוד קשה, של אותם ארגוני טרור שראינו, החמאס, הפתח, אש"ף, הם עשו את הדבר, מה זה עצב, זה היסוד של הכל, ארגון שוחרי פלסטין ודאש, הנאצים של היום ממש, מהחמאס ביחד. בכל זאת, אז יש לנו את המצב הקשה שנמצאים בו, צערנו, חבלי משיח, כן, שפץ החמאס, גם עוד פעם צו שפ"ד, שנה מאוד משמעותית, והתקווה כמובן שנעשה תשובה, ובזכות זה נזכה למשיח בן יוסף שיכשיר את הקרקע, למשיח בן ישי שתכף נראה אותו גם בתחתית הטבלה, בן ישי, אתם רואים, כן? בן ישי בסגול. אם כן, כשעוקבים אחרי הטבלה, כלומר, הנה התחלה, כן, שהכי טעמים מהתאריכים, תשפ"ד, תשפ"א, ש...
להגבלה גם עוד פעם תשובה, כן? תשובה, ויש לנו תשובה פה בדילוג קטן יותר. גם תשובה קטן, תשובה, יש בה כמה יסודות, חרטה, וידוי. כן, תשובה דילוג קטן שאתם רואים פה, בין ישי לפני זה. תשובה בהגבלה ואיראן, שזה מקור עשרות, כל ארגוני החבלה, הטרוריסטים, כולם, חמאס, פועלים על פי איראן, החות'ים. הכל להשמיע את ישראל, המנהי של היום, המנהי של היום, זה המנה של היום, מה שהגמרא אומרת, כן? לא עושים שבוע מאמין למלך אשר כאמן, המן זה אותיות חזקות ביותר של גבורה. ידוע. זאת אומרת, יש לנו את המנהי ויש לנו את הנשיא, את ראיסי, האדם הארסי הזה, שמוכר למלוק ראשים, כן? לערוף ראשים, זה הראיסי הארסי הזה עם האמן, האמן והחשבורוש. עוד אז מה עוד יש לנו פה? ממש מפחיד. כפי שאמרנו, התקווה שנצא למשיח בן יוסף, שהוא יחסו את הקרקע, הוא זה שמקווה יחסל את כל אבי ישראל, זה התפקיד שלו, בן יוסף, מופיע פעמיים. ראינו אותו למעלה וגם פה. אם כן, החלק הזה התחתון באמת, זה הבסיס של אותם הראיס, המנאי, שונאי ישראל. אבל הכי חשוב לדעת, שלצערנו, שונאי ישראל המחבלים מקבלים את הכוח מעבירות בישראל, וזה שמתפעלים שלוש פעמים ביום, ועשרים לנו יגון והנחה, מבקשים הקדוש ברוך הוא שלא לנו יגון והנחה של צרות נוראות. מי זה היגון והנחה? בסידורים של הספרדים כתוב, הסם, סם קל שעושה לשמות עיני קל בעולם, כמו את כוחות שמאל, כנגד הקדושה, השבת, הצערה, הצניות, שיש לנו היום לצלנו גם ארצנו. והמייללת, שהיא התאווה, כן? שמביא הרבה הללות לעולם. כל שני אלה מופיעים בטבלה גם, כן? רואים פה את היעללת שמסתרת בעצם על כמעט על כל הטבלה, כן? למד יוד, למד יוד צו, כן? למד למד יוד צו, זה, כן? והסם, כן? גם מופיע פה, דילוג נם די גדול, אבל מופיע פה גם. מה שהם עושים להשמיד, להרוג, לאבד, לצערנו. בכל זאת, מצב של מלחמה מופיע פה דאש, כן, כמובן, וארגוני הטרור, כפי שראינו במיקיפדיה, זו מלחמה של כל ארגוני הטרור, בעצם נגד ישראל. בכל זאת, כפי שאמרתי, טבלה מעניינת, כן? אבל דילוג די קטן, 543, וזה בעצם גימטת בישראל, לא? ידוע שגם בדילוג האותיות, מספר דילוג האותיות, גם יש רמז למצב שלנו. אם כן, זה מה שממש לצערנו רואים, מלחמה במדינת ישראל בארגוני טרור שונים, כולם אותו דבר, בראשם בארגון החמאס, אבל כל הארגונים ביחד רואים שאפילו אשף ואחרים, כן, אותו דבר, גם המסכימים עם החמאס שלצערנו צריך להשמיד, להרוג ולאבד את היהודים, כן, רואים, כן. כמה 83% הסכימו עם חמאס,
נו, איך אפשר לעשות שלום עם אומות כאלה שרוצות רק לחסל את ישראל? טוב, ייתן השם באמת שנעשה תשובה, תשובה שלמה, תשובה תשובה, אז נזכה לבן ישי, שיבורר בן יוסף, אחרי בן יוסף לא יומם, פעמיים הופיע פה, ויחסל את אבי ישראל, את המנאי של היום, את הראיסי, מרצי הזה, וצריך לדעת שמה שיצילנו זה רק תשובה, להיות בכל עוד שלצערנו עם ישראל תחת השפעה של הסם, של הסמוד, סמקל, תחת ההשפעה שהמייללת, הקליפה של תאוות, המצב קשה. כן, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, אקטואלית במצב שלנו היום. והתקווה היא באמת שנעשה תשובה, לשמור את התורה, ואז נזכה למשיח בן יוסף, למשיח בן ישי, שיביא לנו את הגאולה, את המשיח. כן, גם הוא מופיע פה. ומהרה בימינו, אמן.